העיקר שחזרת, האם חדשות טובות בפיך? כן, לגמרי. יופי. וואלה, כן. אז נתחיל מהעולם, מהמקום הכי גבוה בעולם, מהר האברסט. האם אתם יודעים מה הגובה שלו? 8, 9, משהו יואו, כזה. 8,848. כן. כן. אז באמת בשנים האחרונות, הרבה מאוד מטפסים מגיעים אליו, כי זה מתחיל להיות הרבה יותר קל במובן מסוים, יותר מסודר. אבל עם זאת, למרות שיש המון מטפסים, הם יוצאים בגלל המקרים הקשים שהם עוברים שם, הקור, הרוחות, הגובה. יוצא שאנשים משאירים אחריהם הרבה מאוד פסולת, ציוד טיפוס, ציוד אישי, בגלל המצבים שהם נקלעים אליהם. לא רק ביערות ישראל, את רואה? זה ג'אנק לגמרי. נשאר בכל מקום. גם הטפסנים. נכון. ואלה תמונות משם, אז זאת אלה אומרת, תמונות אנחנו משם, מבינים. כן. המחנה, לא רוצים לסחוב הכל למטה. כן, יפה. קורים מקרים שבאמת לא נותרה להם אפשרות אחרת. כן. אז אני רוצה לספר לכם על שתי יוזמות, בגלל שזה באמת מאוד קשה להגיע לשם ולנהל את כל העניין הזה של הניקיון. כן. שתי יוזמות במימון של דל טכנולוגיז. הראשונה זה המוזיאון הכי גבוה בעולם, בדרך להר האברסט, בגובה 3,557 מטרים. שם הקימו מוזיאון? מוזיאון בנושא מחזור, בעצם מטפסים שהם עולים בדרך להר האברסט, הם יכולים לעצור שם, להסתכל, המטרה של זה להעלות את המודעות לשמירה על הדרך, לא להשאיר לכלוך אחרינו, לאסוף, לעודד את הניקיון. כלומר, לעשות להם מצפון בדרך שהם עולים. כן, זה כזה, מה, אני אזרוק את האוהל שלי בדרך או שאני אסחוב אותו עליי? קצת קשה, שאלה קשה, כן. אבל כדי להקל על הניקיון, קודם כל במוזיאון עצמו גם יש הרבה גלריות מכל מיני דברים שמצאו על ההר, מפסולת, ממוחזרת, אז זה באמת מאוד יפה. והדבר השני, כדי להקל על הניקיון, מה שעשו, עוד דבר שני זה קרי מבק, זה בעצם באמצעות תיקים. יש לנו גם סרטון של זה, באמצעות התיק הזה. מה שקורה, מטפסים שבדרך חזרה מההר, הם עוברים בתחנה שבה כל הפסולת שאוספים מהאזור נגרסת, שזה התהליך הראשון של המחזור, ואז בעצם שמים בתוך השקית משקל לפי כל אחד מה שהוא יכול להסתדר איתו בדרך למטה. הם מורידים את התיקים למטה, התיקים האלה מועברים לקטמנדו, להמשך תהליך המחזור, ואז בעצם מה שקורה זה תיקים חדשים, מגיעים עם מטפסים חדשים למעלה, תיקים ריקים. זה יוצר מין שרשרת כזאת, שרשרת אנושית של ניקיון, ואני חייבת לספר, אני הייתי חייבת לבדוק, זה חלק מהמוזיאון שאנחנו רואים כרגע, אני חייבת לספר לכם שאני הייתי חייבת לבדוק את זה, אם באמת זה עובד, כי אני לא הייתי שם, ולא יודעת אם אני מתכננת להיות. את לא רוצה לטפס על האברסט? אני לא חושבת. לא כולם רוצים לטפס על האברסט. רוב האנשים לא רוצים לדעתי. היו רוצים להגיע לשם, אבל לטפס את זה? שיצניחו אותם ברור, מה בפסגה. זאת אומרת? אני רוצה לספר לכם על בחור צעיר ישראלי שחזר לפני 3 חודשים, קוראים לו אביעד סידו, הוא בן 26, ושאלתי אותו, תגיד, מה... קודם כל יש לו סיפור ממש מעניין, הוא כמעט איבד את האצבעות שלו, סיפור ממש מעניין, ושאלתי אותו באמת מה המצב שם של הפסולת. והוא אמר, אני ציפיתי באמת, לפי מה שמספרים, שהולך להיות מאוד מלוכלך והמון הרים של פסולת, ווואלה, זה באמת, אפשר לראות את השיפור, יש פחות, נוצר מין מצב כזה של איזון. אז זה מראה שזה עובד, וזה ממש חשוב. טוב, ומהאברסט אלינו. לגן יבנה. לגן יבנה, מקום לא פחות יפה. ולא פחות גבוה, כמובן. האם יצא לכם לצפות בסרט שכל כולו מועבר באמצעות אנרגיה סולארית? טרם. כנראה שלא. כנראה שלא. אז אני רוצה לספר לכם על בית קולנוע חברתי שנמצא בגן יבנה, במרחב שנקרא עם הטבע, בפנימיית בית אפל. זה בעצם מרחב אקולוגי חברתי שיש בו סיורים וסדנאות בנושא איכות הסביבה, יש שם יער מאכל, ממש הפכו אזור שלא היה בו שום דבר מתחת לקומונה שם בפנימייה, והפכו את זה למקום מהמם שאפשר להגיע בלי קשר ולעבור סדנאות. אז בעצם עשו את הקולנוע הזה, זאת חברת וולטה סולאר שעשתה את זה בהתנדבות מלאה, וכשאני מתכוונת לבית קולנוע, אני מתכוונת להכל. המקרן, הסאונד, התאורה, ואפילו מכונת הפופקורן. יפה. כאילו, ממש הכל... עשיתם חשק. לגמרי, הכניסה היא גם חופשית. אז בכלל. ויש גם השבוע, יש פעם בשבועיים, אז אני ממליצה לחפש עם הטבע בגוגל, להסתכל על האירועים הקרובים, ותוכלו להגיע גם אתם. מאוד רומנטי סרט. דפי, תודה שבאת אלינו, זה הזמן שלנו להיום. האם פעם עשית אירוע קייטרינג?